אנחנו גולשים כאן כבר 22 שנה. סנפלינג זה מונח ישראלי, הוא בא בעקבות השם של הדבר הזה, שזה באנגלית סנאפלינק, בגלל צורת הפתיחה והסגירה. בארץ זה התפתח כספורט, בחו"ל הוא בא מעולם הטיפוס. הפעילות הזו מתאימה בעצם לכולם. מדובר בטכניקה פשוטה, לא צריכים להיות חזקים, לא צריכים להיות בכושר. היו פה אנשים קטועי רגליים, אנחנו דרך קבע עובדים עם קבוצות עם צרכים מיוחדים. כל המדריכים שלנו מוסמכים, עוברים ההכשרה דרך המכון וינגייט. הציוד עצמו הוא ציוד בעל תקן עולמי. אנחנו עושים את זה תמיד עם שני חבלים, חבל אחד שהוא בשליטת הגולש והחבל אחד בשליטת מי שמדריך. חלק גדול מההנאה בא מזה שהבן אדם מתגבר על פחדים שלו, והסיכון המדומה שיש בדבר הזה הוא מה שהופך את זה לעוד יותר מאתגר. כלומר, למרות שאין פה סיכון, הבן אדם שמסתכל מעבר לשפת נוצות ורואה את גובה הגלישה, ובמקרה שלנו גם את עומק המכתש, יש פה תחושה של הסתכנות אמיתית, למרות שבפועל זה כמעט ולא קיים. מדובר בספורט שהוא מאוד כיף, מאוד בטוח, ומשאיר את האדם עם סיפוק אמיתי.